והרומנים בלבן פותחים במשחק. שוב תורג'מן עושה יפה מאוד את הסיבוב, נחלץ משלושה שחקנים שרודפים אחריו. קטן יכול להגיע למצב של ביתה, מעדיף את המסירה לעזרה, עזרה עם החדירה, עזרה עם הביתה, והכדור מורחק מטבעת החמש. שוב קרן קצרה של הירוקים, ראיו, עזרה, עובר יפה עזרה, לוקח את הביתה לנרשה, והצלה נהדרת של לום ג'וניור. ראיו מתעקש, וראיו בועט, וראיו כובש! איזה שער של רובן ראיו סרנה. האוהדים של מכבי חיפה כפר קוראים למספר 10 בירוק. לוק מגיע אל הכדור הזה, אבל בעצם עוזר לו להיכנס פנימה. 1-0 ירוק. קטן חותך לאמצע, ויוסף מנסה להוציא לו את הכדור. הנה משומר עם החדירה מצד ימין. קטן יכול לבעוט מרחוק, עושה את זה, ועדיפה של סילביו לום ג'וניור. דקות נהדרות של מכבי חיפה שהייתה יכולה לעשות עכשיו 2-0. תוואדך. יש עוד נגיעת יד, ובלום מצביע על הנקודה הלבנה, נגיעת היד של ג'וניור מורייס הברזילאי. הוא בא מהראש והחצרה אל היד, בא לדבר בכלל. ראיו עם שער אחד היום, השורר עוצר, ביתה רשלנית מאוד של ראיו. אז מכבי חיפה ממשיכה במסורת של החטאת פנדלים באירופה. והנה ההזדמנות של משומר, משומר יכול לבעוט, ושוב מאחר עזרה. נחזיר עם העקב. שער של תורג'מן! 2-0 למכבי חיפה. ועוד אני רוצה לכעוס על תורג'מן, על העקב הזה. הכדור מתגלגל, אף אחד מהרומנים לא מביא אותו בחשבון. הנה הוא לוקח את הכדור, בורח ימינה ונותן את הקטן על הפינה הרבה. תשמע, הכדור מגיע אליו במקרה, אחרי העקב יש הרחקה, הכדור פוגע בחן עזרה ובמקרה מגיע לתורג'מן, ואתה יודע מה, זה הגדולה של תורג'מן. עזרה בא קרוב, אבל ראיו מקפיץ את הכדור, קנן, צ'וצ'ליץ' מוריד, ועוד נגיחה ישר לידיים של סילביו לום. אבו חצרה, עזרה, עובר, נותן את הכדור לאבו חצרה, זה צריך להיות ה-3-0, לא! מה הוא עושה? איך אפשר להחמיץ? זה היה מסוכן, וזה היה שוב איבנובסקי, שולח בין שניים את קטן, וקטן עושה את הדבר הנכון, נותן את זה לאבו חצרה. אבו חצרה! לא! ראיו את האפשרות ללכת אולי על עזרה, כן, זה בא שתוכסה, די פנוי שם. ראיו משאיר לגולסה את הכדור וגולסה בועל, עצירה של סילביו לום, שוב מגיעה נהדרת של ראיו. עוד ניצחון אירופי, מכבי חיפה חוגגת משחק חמישי רצוף עם שער נקי. אבל אנחנו נזכיר למכבי חיפה, אני מקווה שזה לא יהיה באוחריה בשבוע הבא, ונזכיר לה את ההחמצות.